שלום, אני איציק מגל מערכות תקשורת. אנחנו מתקינים, בונים מערכות אבטחה ותקשורת. בונים מערכות על ידי מערכות קיימות ללקוח, אם זה תקשורת מחשבים, בקרות, מערכות אבטחה, מצלמות, בקרות דלתות, בית חכם וכל הנושא הזה. אני נמצא בחברה מסוימת שאנחנו עכשיו סיימנו את הפרויקט, שכאן בעצם בנינו ללקוח פתרונות בשביל להביא לו המון חיסכון. המקום בעצם זה מקום ענק, יש פה המון עובדים. כל אחד נכנס לחדר, יוצא מחדר, מזגנים עובדים בכל החדרים. בעצם הצריכת חשמל פה היא מאוד גבוהה. המטרה היא בעצם לחסוך בחשמל, זה כשהעובד יוצא מהחדר, לנטרל את החדר הזה. מבחינת תאורה, מבחינת מזגן, ולגרום לחיסכון. אני מוטי מחברת ICSE. אנחנו עובדים עם גל מערכות כבר למעלה מ-15 שנה. מאוד מרוצים. שירות הוא שירות, תמיד בזמן, מחירים טובים, אמינות, ומאוד מאוד כיף לעבוד עם איציק. מערכת נוספת שאנחנו יודעים לבנות היא מערכת מצלמות. בעצם שאנחנו נותנים ללקוח לראות ושליטה על כל מה שקורה בחברה 24 שעות ביממה. אנחנו דורשים את הטוב ביותר ואנחנו לא מתפשרים פה על כלום. אנחנו נותנים לו את כל הפתרונות, את כל היתרונות, ואנחנו ממשיכים עם הלקוח מבחינת שירות לאורך שנים רבות. בשנים האחרונות בעצם כל הלקוחות שהתחברו אלינו והתקנו להם מערכות, עד היום הם איתנו. אם אתם רוצים להיות איתנו עם החברה, אנחנו פה בשבילכם. אתם מוכנים לנסות אותנו, אנחנו חברה עם הרבה ניסיון, והטלפון שלנו זה 052-507-6677 או 050-552-6677.